המשנה בתענית, פרק ד' משנה ח', אומרת, לא היו ימים טובים לישראל כ15 באב וכיום הכיפורים. כולם יודעים, יום כיפור זה יום מפורסם, בסוף היום אנחנו מאוד שמחים. מה זה 15 באב? מי שמע על זה? מי יודע מה זה? זה לא מוזכר בתורה, זה לא מוזכר בתנ"ך. הגמרא מציעה כמה מקורות ליום טוב זה של ט"ו באב. אחד מהם, הפעם השני שמופיע בגמרא, נאמר בידי רבי יוסף בשם רבי נחמן. הוא אומר, יום שמותר שבט בנימין לבוא בקהל. הסיפור מפורסם, הוא מופיע בספר שופטים, בעקבות האפיזודה הנוראה של פילגש בגבעה. הייתה מלחמת אחים בין שבט בנימין ובין שאר שבטי ישראל. ניצחו השבטים, החרימו את שבט בנימין, ואחר כך התפתחו קצת. הפסוק אומר, תנ"ך אומר, וינחמו בני ישראל אל בנימין אחיו, ויאמרו, נגדע היום שבט אחד מישראל. זאת אומרת, הסתכלו אחורה, ראו את מעשיהם, ראו שכמעט השמידו שבט שלם מתוך עם ישראל. לא נתייחס עכשיו לפתרון שהם הציעו. זה פתרון בעייתי עד מאוד, תקופת השופטים, זו תקופה בעייתית עד מאוד. וישראל בתקופה ההיא לא תפקדו כראוי. ובכל זאת, יש כאן נקודת מפנה חשובה. הם התייחסו לבנימין כאחיהם. בני ישראל, וינחמו בני ישראל אל בנימין אחיו. פתאום זכרו, אחרי המלחמה, אחרי ההשמדה, שבנימין הוא בעצם האח שלהם. והם דאגו לעתידו. זהו הסוף, ממש סוף סופה של ספר שופטים. ואולי זה גם סוף תקופת השופטים. כאן שבטי ישראל רואים שהגיעו לנקודת השפל. מלחמת אחים בין שבטי ישראל. ט"ו באב אינו מסמל את האהבה. אינו מסמל את הפתרון לבעיות של ספר שופטים. זה לא יום של אחדות. עדיין מדברים על שבטים. יש עדיין שבטיות. יש עדיין קטטות בין השבטים. ובכל זאת, לא היה יום טוב לישראל כט"ו באב. למה? מפני שבו ביום התחיל התהליך של איחוי. הותר שבט בנימין לבוא בקהל. נזכרו שבנימין הוא האח שלהם. וינחמו בני ישראל על בנימין אחיו.